שלום לכם, אלופים ואלופות. אני מודה שאני נרגש כל פעם מחדש שאני פוגש סיפורי הצלחה כמוכם. כאלו שכבר רוצים להעיף את הערך שלהם החוצה לעולם ולהרגיש חופשי להצליח. הוובינר הזה בדיוק בשבילכם. אני הולך לחשוף בפניכם את המחקר שביצעתי במשך שנים על הדבר הזה שנקרא הצלחה. אנחנו נבין כמה השפעה יש לצד המנטלי על ההצלחה שאליה אנחנו שואפים, ומעל הכל אנחנו נחשוף את תוצאות המחקר שמתוכן זיקקתי את 10 הדיברות להצלחה. הולך להיות עוד הפתעות ובונוסים, אבל לא נחשוף את הכל. אז אני לא מתכוון להאריך במילים, רק רציתי לומר לכם שלום, ותודה על הזכות והאמון שאתם נותנים בי. ואני כבר מחכה לפגוש אתכם, אז תירשמו, תפסו לכם מקום, מגיע לכם להרגיש חופשי להצליח. ביי אלופים ואלופות.